זה דגם A2 נקרא של אחלה. הקמין הזה ספציפית פה אצלי 4 שנים עומד, אתה רואה איך הוא נראה. עכשיו תראה, פה עכשיו הקמין עובד, יש לנו פה את הקלפה של הערובה, אני אוציא את הצ'אי, אתה רואה זה הקלפה של הערובה, אתה יכול לראה לך את זה בתנור שהוא לא דולק. עכשיו ככה, זה מסות, אני פותח את זה, אתה רואה, נכנס חמצן, שבזמן הדלקה אני יכול לפתוח את זה טיפת המגירה, ואז זה עושה כמו טורבו. אתה שם לב מה קורה? שמתי לב על מקבל הרבה חמצן. רעש שנכנס. כן. בכל הקמינים של חברת אחלה, כל הדגמים, 4 דגמים, מדהים. אני יכול לפתוח, לעבוד במצב כזה, תסתכל. לגמרי, אין לנו טיפת עשן בבית. קודם עשינו פה על האש, לא היית פה, לא ראית. מדהים. אני יכול לעשות, לא משנה מה, אין לי טיפת ריח בבית, זה עובד פנטסטי. מחמם, כמו שאתה מרגיש, אתה רואה?